אני יודע שלא באמת הצלחתם להבין אותי בגלל רעשי הרקע שיש פה מסביב, וזו הסיבה שאני רוצה שנדבר הפעם על שימוש במיקרופונים חיצוניים. אז עכשיו אני מחובר למיקרופון חיצוני, זה אומר שאתם שומעים אותי הרבה יותר טוב, בלי הפרעות של הרעש שיש פה מסביב. אני נמצא רחוק מהטלפון שלי, ולכן אני משתמש במיקרופון אלחוטי שמשדר את הקול שלי ישירות אל הסמארטפון. קולות סביבה עדיין יכולים להשפיע על איכות הסאונד שלי. מיקרופון חוטי כמו זה שאני מחזיק ביד שלי, יכול לעשות הבדל עצום בכל הסרטה שתעשו. גם אם אתם נמצאים קרוב לסמארטפון שלכם, כמו למשל בצילום ולוג, או סרטי משפחה וכדומה. ככה זה נשמע כשאני מסריט ומשתמש במיקרופון המובנה של הסמארטפון שלי, ואני בתוך חדר, בתוך כיתה, בתוך כיתת סטודיו קטנה. בואו נחבר את הסאונד האלחוטי ונראה איך זה יוצא. אז לא משנה אם אתם מסריטים וידאו בטלפון הסלולרי שלכם, בשביל האתר, בשביל יוטיוב, בשביל רשתות חברתיות, טיק טוק, whatever. אפילו אם זה סרטון וידאו ביתי, ברגע שאתם מחברים סאונד חיצוני למצלמת הסלולר שלכם, הוידאו שלכם כבר הרבה יותר איכותי, ולו רק בגלל הסאונד.